very briefly about Panim El Panim, what we do, and about the people that we have here today. Panim El Panim is an organization in Israel today that really believes in Am Yisrael's right for existence only when Am Yisrael is connected to its Jewish identity, Jewish roots, Jewish Torah, which is all pretty much the same thing, through the Jewish unity. This is what we do. This is who we are. Established 9 years ago by Colonel Rapp, who was an IDF colonel, served 18 years in the army, wounded in the Lebanon War, and studied in Machon Meir, studied in Hebrew U, Manchester University, and so on and so forth. We have here, along with us, Rabbi Karov, who was my personal rabbi in yeshiva, and actually the rabbi that accepted me to yeshiva, Karen Shimon, very well-known rabbi in Israel, sought for scholar, numerous books in Emunah, and today joined Panim El Panim, after a very special, I would say, event that Aharon, that's sitting here with us today, 5.5 years ago, was a young groom that just got married, and a few hours after his wedding went to war. I don't know how many of you saw the video or the article on the CGN just recently posted. He's going to war 10 days after, critically injured, announced dead, almost dies, but fights really hard for his life, and for about 2 very, very tough years, comes back to life, and you can read all about this in Rabbi Karov's book. I can tell you, if you want to learn, just in a quick word, who is Rabbi Karov? When Rabbi Karov is asked by a CGN reporter, CGN reporter, what was the most difficult period of time with Aaron's injury? The answer is, the first 6 months until Aaron said this was very difficult. What did he say? Aaron said, after 6 months, Aaron said to his father, I'm ready again to learn Torah. That's when he said everything got easy. Everything from that point on got easier. Not easy, but easier. It was very difficult for him when his son, even though maybe able to take a few steps, say a few words, not be able to connect with his roots, his Torah. After 6 months, when he said, Dad, I want to go back, I want to learn Torah, that's where everything else got easier. That's a taste from the education that Aaron was brought in. I can tell you, when Aaron's parents heard about his injury, his mom went on the taxi along with his dad and had a bottle of water in her hand and made a bracha of shehakol nehiya bedvaro. Instantly after making the bracha, telling to her husband, this bracha of shehakol nehiya bedvaro, not only for this bottle of water, but also for our son, for Aaron. And as far as she is concerned, at that point in time, what she knows is her son has only a few more hours to live, if at all. And these are the words she chooses to say. These are the kind of people we have educating us, empowering us, and helping us bring this message, wonderful message of Jewish identity and unity in Am Yisrael. So I could speak for hours about these people, each one of these three unique persons. I could speak for hours and tell you about. I don't want to take a lot of your time. I do want to have Geva speak for a few words, and you will hear also something from Rabbi Karov. And after that, I will tell you a bit more about what we do in our organization. So, Geva will speak first, if he's here. Geva? Rav Zev. Geva, you're in English, and Rav Zev is in English. Everybody okay with Geva speaking in Hebrew? We heard him speak in English. Anybody needs English? So come here. Shalom. Shmi Geva, ובאנו מירושלים, וברוך השם מצאנו פה אנשים טובים וחברים טובים.
וכבר אני רואה שיש פה כמה רופאים וכמה עורכי דין. ככה זה, האמא היהודיה היא מאחורי התוצאות האלה. האמת שהרב קרוב לקח אותי בצד והוא אמר לי, אסור להגיד לאנשים לעלות לארץ, אולי זה קשה להם. אבל אני הרגשתי טוב, צריך לשמוע בקול הרב. אז אני לא אומר לכם. אז דוקטור אליו הבעל הבית, הוא רוצה שאני אדבר קצת על הניסים. אבל כיוון ש... אבל לא השבע שכבר סיפרת. אבל כבר דיברנו על כמה ניסים. יש מאות. אז אני... סתם בשביל לדבר על ניסים, אז אני קודם כל אספר איזה נס אחד שקרה לי. זה לא כמו הנס של אהרון קרוב, אבל מה לעשות, כל אחד זה המדרגה שלו. זכיתי להיות מפקד צעיר במלחמת לבנון הראשונה. האמת שבאותו זמן הגעתי קצת באיחור, הייתי בחופשה מהצבא, ורציתי להצטרף לצנחנים, שהם כבר היו בתוך לבנון. הגעתי התחלתי לנסוע לצפון, ומאוד הפריע לי שיש לי את כל הדברים למלחמה, אבל אין לי פנס. יש בצבא לחיילים, קוראים לזה פנס וו, הוא בצורת האות וו, פנס שמן, שמים אותו פה, אין לי. בדיוק באזור חיפה אני רואה מסעית של הגדוד יורדת עם האפסנאי, האיש האחראי על כל הציוד, ועצרתי אותו, ואיפה אתה ומה קורה וזה, ואז אמרתי לו, אולי יש לך פנסים, כי יש לו את כל הדברים שצריך. הוא אמר, לא, אין פנסים, קח את הפנס שלי, האישי, הוא נתן לי, ואחרי המלחמה תחזיר לי. עכשיו, רציתי לשים את הפנס פה בפאוץ', הסקוץ' היה מקולקל, אז שמתי בפאוץ' גב, והגעתי לאזור נהריה, היה שם מנחת, שדה תעופה למסוקים שנכנסים ללבנון. runway. runway. runway and one way ticket. רק נכנסים. אז היה שם מסוק קטן, קראו לו ענפה בעברית בל 200. וזה היה מסוק עם מכשירי קשר. אז לאיפה אתם הולכים? לאוואלי. אמרתי, מצוין, אני רוצה להגיע לשם. אז עשו לי מקום במכשירים, ואז המטוס עובד לא מצליח לעלות. אמרו לי, overweight. אנחנו מעדיפים להוריד אותך ולא להוריד מכשירי קשר שצריך להביא לחיילים. אז ירדתי, והוא טס בלעדיי. אחרי זה הגיע מטוס סיקורסקי, זה מטוס גדול. היה בפנים גם ג'יפ וגם לוחמים. המפקד של הלוחמים היה חבר של אח שלי, אז הוא אמר, בוא תיכנס. וככה נכנסנו ללבנון, שאני לא יודע לאיפה. ואז הם מקבלים קריאה דחופה לפנות, לבוא לקחת פצוע קשה. אז הם אומרים לי, מצטערים, אנחנו יורדים פה באיזה מקום. אנחנו טסים מעל הים ורואים את לבנון בוערת. לא שומעים כלום, שומעים רק את הרעש של המסוק, אבל רואים כמו סרט את כל הפצצות, עשן, ואז הוא יורד על חוף הים ומכניסים פצוע, ואני שואל את האנשים, מי אתם? אנחנו מהצנחנים, זה הכוח שלי. אז כבר נשארתי שם, היה פגוד, בית כמו פגודה כזה, מאוד יפה, מאחורי הבית כביש החוף, ושם המון טנקים, נגמשים, זה החטיבה שלי, ובדיוק, אז עמדתי שם בטרמפים, כל הכלים עברו עד שהגיע הגדוד שלי, 890, והצטרפתי אליהם. ביום השני או השלישי של המלחמה, הלכנו בגבעה מיוערת למעלה, ופתאום למטה, ברחוב של חנויות, קומנדו סורי עם בגדים מנומרים, איך אומרים באנגלית? Leopard. Leopard, uniform. Leopard, uniform. Camouflage. עכשיו אביאל, הוא מתחיל ליהנות מהסיפור, כי הוא קצין מודיעין, והוא מומחה לסורים, הוא קצין מודיעין של החרמון. אז אני רואה שהוא מבסוט מהסיפור. טוב, אז התחלנו, קוראים לזה להסתער,
להילחם עם אש למטה לכיוון הקומנדו הסורי. ואז ברגע מסוים יש להם קלצ'ניקוב, ירו כדור של קלצ'ניקוב בדיוק לכיוון הלב שלי. אני לא ידעתי מזה, אבל באותה שנייה הסתובבתי אחורה להגיד לחיילים לבוא יותר מהר. איך שאני מסתובב אחורה לעשות להם ככה, מקבל מכה מאוד חזקה בגב, רציני מאוד. אמרתי, זה בטח אלי, אחד הקצינים שהיה לידי, אלי, היה מאוד, בחור מאוד חזק, חשבתי שהוא בטח נותן לי מכה. הסתכלתי עליו, הוא היה רחוק מדי. אז אמרתי, מה זה? טוב, בהתחלה נבהלתי, חשבתי שנפגעתי, אבל הייתי כלום. ממשיך את המלחמה, עכשיו זה ערב יום הזיכרון לחיילי צה"ל. בסוף הקרב הזה, מול העיניים שלי, אחד המחבלים, אחד הסורים, יורה צרור. מה זה צרור? הוואלי. מהרובה שלו, ומול העיניים שלי, חבר טוב שלי, הסגן מפקד הגדוד שלנו, דודו כהן מדימונה, השם ייקום דמו, הוא נהרג במקום. טוב, הצליחו לתפוס את הקומנדו האלה, ואז בדרך כלל אנחנו, החיילים היהודים, בדרך כלל מאוד עדינים עם השבועים. אבל באותו רגע אני הרגשתי שאת השבוי הזה, שהרג את דודו כהן, אי אפשר להיות עדין איתו. אבל אנחנו חיילים, יהודים. ברוך השם, היה שם קצין דרוזי. קוראים לו אמל אסד. אחרי זה הוא היה חבר כנסת גם, אני חושב, או משהו כזה. לא חבר, לא יודע, לא זוכר. בכל אופן, הוא השכיב את השבועים על הרצפה, עם ידיים ככה, ואז הוא אמר שהוא ראה שהשבוי הזה זז, ואולי הוא רצה לעשות משהו לא טוב, אז הוא ירה בו מטווח אפס, ככה. Point blank. באותו ערב, מישהו אומר לי, בפאוץ' גב שלך קרוע. אני מסתכל מה קורה, ואז אני רואה שהפנס שלי קיבל את הכדור של הקלצ'ניקוב. יש שתי בטריות, סוללות, בטרי, שמנות. הכדור נכנס, הסתובב 90 מעלות, שתי בטריות, ויצא לשמיים. וזה באמת לא בסדר, הלך הפנס וגם הפאוץ'. עכשיו נגמרה, אני יצאתי מהמלחמה אחרי שבוע, ברוך השם בריא, ונסעתי חזרה. אז עכשיו באמת באותם זמנים היה לי הרגשה שצריך להגיד תודה, אבל לא ידעתי למי ואיך אומרים, כי אני לא הייתי דתי באותם ימים. אז מישהו אמר לי שיש דבר כזה ברכת הגומל. אז ביקשתי ממנו שכשהוא מתפלל שיגיד גם ברכה בשבילי. ויצאתי משם, דבר ראשון הלכתי לאפסנאות, למחסן, ונתתי להם, אמרתי להם, יש לי פה פנס מקולקל, אני צריך להחזיר לשלום את הפנס, החלפתי פנס, ונסעתי לשלום, הבאתי לו את הפנס בחזרה. אז הוא אומר לי, זה לא הפנס שלי. אמרתי לו, כן, אבל שלך, אללה ירחמו, כמו שאומרים. אז הוא אמר לי, מה קרה? סיפרתי לו, אז הוא אומר לי, אז איפה הפנס? אמרתי לו, החלפתי את זה ב... הוא אומר לי, מה קרה לך? מה תראה לנכדים? אז אפילו לא ידעתי מה זה להתחתן, אבל ברוך השם, היום יש נכדים, ואין פנס. יש אור. אז זה סיפור על נס. זה נס קטן מאוד. אבל יש היום נס גדול מאוד, ולנס הגדול מאוד קוראים פנים אל פנים. ובאמת, מה שקורה היום בארץ ישראל, אי אפשר להגיד שזה הזכות של מישהו. בטח לא שלי, כן של הרב קרוב, בכל זאת הרב קרוב. ואהרון, יש הרבה זכויות, אבל הקדוש ברוך הוא פה עושה דברים שזה באמת ניסים. אני אספר סיפור אחד שזה נראה לי נס. יש בארץ הרבה שנים היה ממש אנטי בין החילונים והדתיים. כן? היה ממש אנטי. האנשים של תל אביב
הם היו אנטי מאוד נגד החרדים ומאוד אנטי נגד המתנחלים, אנשים עם כיפות סרוגות וציצית בחוץ שגרים בכל מיני מקומות שהם הרגישו שזה מפריע לשלום. היה מאוד מתח. בכל אופן, בתל אביב, הבית ספר הכי אי סוסייטי של תל אביב, קוראים לו תיכון לאומנויות, סקול אוף ארטס. והחבר'ה שם, שאני אומר, זה באמת חבר'ה טובים, אבל אין להם שום קשר לדרך ההבנה. אז המנהל של הבית ספר אמר לנו, 20% מהבית ספר הזה לא הולכים לצבא. עוד 20% אחרי 3 חודשים כבר יוצאים. עוד 10% אחרי שנה. ואז יום אחד הוא הזמין בריגדיר ג'נרל, תת אלוף לוקר, היום הוא כבר אלוף, הוא הזמין, הוא מחיל האוויר, הוא הזמין אותו לדבר עם התלמידים. אז התלמידים של הבית ספר קשרו את עצמם עם שרשראות ברזל לשער של בית ספר ואמרו, נציג צבא הכיבוש, the occupying army, you represent the occupying army, לא ייכנס לבית הספר, לא נתנו לו להיכנס. עכשיו, המנהל, שהוא גם אדם לא דתי ושמאלני, מה שקוראים, איך קוראים שמאלני? לפטיסט. אז בשבילו זה כבר היה יותר מדי, too much. ואז זה עשה לו שוק. אחרי שהוא 15 שנה מנהל, פתאום הוא הבין שמנהל בית ספר זה לא אדמיניסטרטור, זה אדיוקייטור. הוא השתנה, הוא נהיה, פתאום הוא נהיה מחנך. בתור מחנך הוא הסתכל על התלמידים שלו והגיע למסקנה, מדינת ישראל, ככה הוא אומר, מבצעת עיבוד עצמי חינוכי לדעת. Like educational suicide. State of Israel is doing educational suicide. כי הנוער שלנו לא מקבל כלום בעם ישראל, יהדות, כלום. הם באים מבתים שהמנהל אמר לי שההורים גדלים על מצע מנותק. מצע מנותק זה לפעמים מגדלים סטרוברי על מדפים של הידרופוניקס. ואין שורשים. They don't have roots to earth. זה ההורים. הוא אומר, כל האנשים, ההורים, הם מבינים בגלובליזם, פלורליזם ואינדואיזם. אבל יהדות, מאן דכר שמיה, בכלל לא. ואז הילדים באים לבית ספר, לא מקבלים כלום. אז המנהל החליט שהדבר שהכי חשוב עכשיו, יהדות. הוא אסף את כל המורים, והוא אמר להם, צריך ללמד יהדות. והמורים, מורים גברים, עם עגיל וכו', והם אמרו לו, מה זה יהדות? אנחנו לא יודעים. אתה יכול ללמד, אנחנו לא יודעים. אבל גם הוא לא יודע. עכשיו קרה נס שנציג דפק שם על הדלת של בית ספר ושאל, אולי אתם רוצים עזרה ביהדות? אז הם אמרו, מה אתה מציע? וככה הגיע נתנאל ניימן, שהוא היום המורה הכי חשוב שלנו בתל אביב. הוא היה מלמד תינוקות באלי, אלי זה יישוב באזור בנימין, ביהודה ושומרון, והוא היה נוסע פעם בשבוע לתל אביב, מתחיל לתת שיעורים, והם מאוד אהבו את זה. וככה התחילה תוכנית בתל אביב, במקום שזה נס, לא היו נותנים להיכנס. אז בשנה הראשונה זה כבר נהיה 6 בתי ספר, בעזרת ישיבה בתל אביב, אחרי זה הישיבה אמרה, אנחנו ישיבה, פנים אל פנים, תיקחו את את האחריות, ומכאן התחלנו להתרחב בארץ, היום ברוך השם כבר ב-60 בתי ספר בתוכנית הזאת. אותו בית ספר, אומנויות, אחרי 3 שנים, תלמידה מכיתה י' כתבה מכתב נגד המנהל, פרסמה את זה בכל העיתונים של תל אביב. הכותרת הייתה, לכבוד מנהל בית הספר לאומנויות המלחמה. והיא אומרת לו, אתה מקלקל את הנוער, הבאת רבנים, הבאת מתנחלים, אתם יודעים מה זה מתנחלים? בסדר, הבאת יהדות,
ועכשיו, השנה, מה שקרה, 94% הלכו לצבא. הכל בגללך, ואני מודיע לך, אדוני המנהל, אני לא מתגייסת. עם 6% שעכשיו אנחנו מטפלים בהם, בעזרת השם. טוב, זה, בשבילי זה היה מאוד פלא, כי אי אפשר להגיד שהבית ספר הפך לישיבה. כמה שעות של תורה. ואנשים שואלים, אז מה זה עוזר? בסדר, באת ללמד תורה, שעה, שעתיים. אחרי זה הוא חוזר לגוגל, לפייסבוק, כל היום הוא בבלגן. אז מה עוזר שנתת שעה תורה? והפלא הוא שכל הגוגל ושמוגל ופייסבוק וכל זה, זה נוגע רק בסורפייס, רק בקליפה של הבן אדם. כשאתה בא ללמד תורה, שעה אחת זה אור שמגיע עד הנשמה. וברגע שנשמה מתעוררת, זה בן אדם חדש. ובאמת אנחנו רואים את זה. יש בית ספר ברעננה שהם ביקשו ללמד מה זה אהבה. שמע את זה מנהל בתל אביב, הוא אמר, דתיים מלמדים מה זה אהבה, הם בטח לא מבינים בזה. אבל לימדנו בבית ספר ברעננה כמה שיעורים, בעקבות זה תלמידים, עזבו, יש להם חברות, עזבו את החברות, הם אמרו, הבנו שזה לא אהבה. כלומר, זה מעורר את האנשים לזהות יהודית ישראלית שלא מכירים. נס שני בקצרה, אני בזאת מסיים, זה הנס של צה"ל. בצבא הייתה פקודה, אתם יודעים איזה פקודה? אורדר, קומנד, פקודה, טוטל אורדר, ריסטריקט אורדר, don't bring rabbis, אסור להביא רבנים לחיילים. למה? אז פחדו שזה יהיה קשור לפוליטיקה, ובצבא אין פוליטיקה. ב' פחדו מחזרה בתשובה, אסור להביא רבנים. לפני 6 שנים התחלנו, היה בן אדם מאמריקה שלצערנו פתאום נפטר, אבל הוא אמר לי, אם תעשה שיעורים עם חיילים, אני אתן לך, אני אשלם את זה. אמרתי לו, you can keep your money, no chance, אי אפשר ללמד חיילים, זה אסור. אני הייתי בצבא, הייתי מגד, מפקד גדוד, 2 שנים, אף שיעור, אסור להביא רבנים. בכל אופן, בזכות הבן אדם הזה, שמו לארי ממנהטן, אמרנו, בכל זאת ננסה, התחלנו פה, שם, ומסתבר שכל מקום שאתה בא היום לתת שיעור, רוצים, בכל הבסיסים. אני חושב שהפקודה שהצבא נתן שאסור להביא רבנים, לא שינו אותה. לא שינו את הפקודה. אבל המצב השתנה. ואנשים היום רוצים לשמוע תורה. והתחלנו תוכניות של רבנים מדהימות. הכי מדהימה זה תוכנית של שבתות שהיום... אתה מדבר אחרי זה? אתה תספר על זה? אולי אהרון יספר. אהרון, תגיד בשתי מילים. היום אהרון מרכז אצלנו תוכנית שבתות, שזה ממש מהפכה בצבא. חיילים יושבים בדרך כלל בשבת. מה עושה חייל בשבת במחנה? בדרך כלל. ישן, מדבר בטלפון ובפייסבוק. זה מה שחייל עושה בשבת, מה יכול לעשות? פתאום התחלנו להביא רבנים, רב עם המשפחה שלו לבסיס. וכשאתה בא לשבת לבסיס, זה שיחות, בהתחלה בתפילות, אחרי זה בארוחות, אחרי זה אוספים את החיילים, את המפקדים, שיחות אישיות, זה ממש מהפכה. ממש שינוי מאוד גדול. והתחלנו תוכנית שבתות, אז עשינו 5-6 שבתות בשנה. פעם נסענו לצפון, פעם זה ככה זה התחיל. עכשיו הגענו למצב שיש כל שבת כמה בסיסים. שבת האחרונה היה הרבה. היה 28 בחודש. אבל אנחנו... חלק ל-4 זה 7. זאת אומרת, הגענו עכשיו למצב שכל שבת... 7 בסיסים יש רב. בכל בסיס לפחות 400-500 חיילים. כל שבת. יש לנו 2 ילדים שהם ברוך השם תלמידי חכמים, והם נוסעים לשבת לבסיס. גם אמרו לי בישיבה באלי, יש בן צעיר של הרב קרוב, אמרו לי, תשלח אותו לשבתות. איך קוראים לו?
עד שאמרתי לו לך תעשה שבתות, הוא נהיה חייל. סייר. למה תלמיד ישב מתגייס? מה זה הדבר הזה? הוא נותן שם הרבה שיעורים. זהו, אז בנים שלנו עושים שבת עם חיילים. זה בן אחד נסע לצנחנים. עכשיו, יש בצבא דבר חדש. הם עושים אימון, טריינינג, שבועיים. including שבת in the field, כולל שבת בשטח. זה לא היה פעם, עכשיו עושים את זה. אז הבן שלנו נסע לשם, והוא אומר, הוא הגיע שעה לפני שבת, דבר ראשון הוא ראה שהעירוב, אין שם, עשה עירוב, ונכנסה שבת. טוב, נכנסה שבת, אתם יודעים, שבת שקיעה, צאת הכוכבים, וימש חושך, כמו שכתוב במצרים. חושך, שבת, אין אור. עכשיו, לא היה גם ירח, היה חורף. הוא אומר, הוא לא ראה את האצבעות שלו מרוב שהיה חושך. עכשיו, יש ארוחת שבת, כל אחד אוכל לבד, קוראים לזה מנת קרב. איך קוראים לזה בעיני? רשת. כל אחד אוכל לבד את המנת קרב. הוא אומר, פעם ראשונה הוא אכל, הוא לא ראה מה הוא אוכל אפילו. בבוקר שהם קמו, אז כולם שאלו, איפה הרב? עכשיו, הוא בחור צעיר, אין לו זקן, ולא נראה כמו רב. אז אמרו, מה, זה אתה אתה נתת את השיחה, איפה הזקן? הם לא הבינו. בן אחר עשה שבת, הוא אמר שהוא נשוי, הוא לא ראה את אשתו כל השבת. כי כל השבת היה לו שיחות עם חיילים, ואחרי זה יש כאלה שעושים פטרול, אז הוא הולך לעשות איתם פטרול, ודיבר. זה פלא, פשוט תוכנית פלא. וזה שהצבא נותן להיכנס, ואוהבים את זה, זה ניסים. אז הסיפור של הפנס, פנס זה אור קטן, נס קטן. פנים אל פנים, אור גדול, נס גדול. יישר כוח לבעל הבית, באמת. פעם הגעתי לקנדה, אמרו לי, יש פה איזה רופא, כדאי לך להגיד שלום. ומאז אפילו התחלנו לרוץ להתכונן למראטון. כדי לבוא לגור ברעננה. תודה רבה, גבע. אז אני יכול לקרוא לעברית, אני מבין. כן. If there's any questions about what Gevva said in English that we should emphasize, I call it בסדר. Yeah. I think that Gevva said that the official policy of the army still isn't to allow, is that what he said, rabbis? No. Now it's changed. Because I thought Panim El Panim has the whatever from the army was given to come and teach. Panim El Panim is an official provider after the IUDIT. This is what changed, mainly because Rabbi Ronsky, you know him, very famous. He changed that in the IDF. So now you, a rabbi, even if it's not a rabbi of the Rabbanut Tzvait, right? An official rabbi, you can come in, you can give a shiur, sicha. We did it all the time, all across Israel. So that has changed. Not only if it's a rabbi of Panim El Panim, it could be a rabbi from somewhere else. But now this is what has changed, it could be pre-approved. I'll ask Rabbi Karov to say just a few words. English better? For some people, no. Okay. You can practice for tomorrow night. I just want to say something. This Shabbat we read Perkei Avot, and there was a very special emphasis on Rabbi Elazar ben Arach. So he was the greatest rabbi, Roya Ani, Dvarav, Midivachem. Long story short, the end of the Mishnah, his saying is Da Mashet Tashiv L'Apikoros is not accepted. Instead of that, Rabbi Tarfon is brought and something else is being said. But I want to say that because Rabbi Karov's first book, in which he wrote, by the way, in 2 days, very famous book in Emunah, one of the first books I read as Talmid Shu Aleph, is Da Ma Shetashiv L'Atzmicha. And I think this book has inspired me a lot and many other students. And I think this gives also a taste of what the message that Rabbi Karov carries every day. First, that we talk about ourselves and our identity and who we are as an individual and as a nation. So I will ask him to say a few words, and I will say something else also about the pictures that you see here after that. Okay.
שלום לכולם. אני אדבר עברית אבל קלה וקצר. אני לא אעריך. אהרון היה אומר לי לפני שהוא נפצע, אני עוד שהייתי ראש ישיבה התחלתי לצאת ולתת שיחות לציבור כללי. הוא היה תמיד אומר לי, אבא, כשאני אגמור את הצבא, אני וחבר שלי, היה לו חבר ישראל שמחון, נעשה את העבודה שלך הרבה יותר טוב, הכל יהיה בסדר. ככה הוא היה לפעמים צוחק לי, הוא היה רואה שאני רוצה להגיע לכאן ולכאן, הוא אומר לי, אבא, אני וישראל, אחרי הצבא אנחנו נצליח. כשאהרון נפצע והיה בין שמיים לארץ, אני אמרתי לו, הוא לא יודע אם הוא שמע, אני לא יודע אם הוא יודע אם הוא שמע או לא, אמרתי לו, אהרון, הצלחת. בארץ ישראל, אחרי שהוא נפצע, התחיל כזה להתעניין. מה קורה? ובאו כל הזמן ושאלו אותנו, ורצו לשמוע את האמונה שלנו, וזה היה משהו מאוד מיוחד. אז אמרתי לאהרון, הנה, כבר הצלחת להגיע לכל עם ישראל, עוד לפני שעזבת את הצבא. ומאז באמת גם אני קיבלתי על עצמי, עזבתי 30 שנה של להיות בישיבה. אני עדיין יום אחד בשבוע נותן שיעורים בישיבה, אבל אני עוסק רק בזה, להביא תורה ואמונה לעם ישראל. זה special time now in Israel. זה unbelievable. זה מאוד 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 מיוחד. הלב פתוח, הדלת פתוחה, ואתה יכול להיכנס לכל מקום ובכל צורה, לא רק לתת שיעור פעם אחת, שיעורים קבוע בכל שבוע. אני אספר רק סיפור אחד שגבע לא סיפר בהקשר הזה של הפעילות. בשנתיים האחרונות יש לנו בתי מדרש, 10 בתי מדרש ל-250 מורים דתיים. מאתיים חמישים מורים ומורות דתיים שמלמדים בתיכונים חילוניים, מלמדים כמורים במערכת. אני לא אעשה עכשיו את החשבון, קצת קשה. 250 מורים, כל מורה מלמד 20 שעות בשבוע, כל שבוע. את ה-6 כיתות, 7 כיתות. זאת אומרת, כל שבוע נפגשים מורים שלנו עם 50,000 תלמידים בבית ספר, נוער. כל שבוע, שבוע אחרי, עכשיו אתה שואל את עצמך, איך? חלק מהמורים נראים יותר גרוע ממני. זקן, פאות, ציציות זרוקות. והוא ברמת השרון, ברעננה, בבית ספר, בבית ספר התיכון, ה-non-religious. מורה מן המניין, מלמד יהדות. וזה מתחיל אחר כך חדר המורים. המורים מתחילים להתעניין. עכשיו, סיפר לי אחד מהמורים שניגשו אליו מורות בבית ספר, אם הוא מוכן פעם בשבוע 10 דקות ללמד פרשת שבוע את המורים. תבינו? סיפרתי את זה למישהו, וזה אני מסיים את הקטע הזה, ואני רק אגיד עוד משפט. סיפרתי למישהו, הוא שאל אותי, תגיד לי, המשיח שמע על זה? כן, זה כל כך לא יאומן, זה באמת, זה לא יאומן. לא תקראו על זה בכלי התקשורת, במדיה, כן? זה לא מסופר שם. אבל אני נוסע, אני נפגש כל חודש עם אלפים של בני נוער ובצבא. הצמאון הוא אדיר. הוא באמת... עכשיו, הרבה אנשים גם לא מבינים למה. הם לא מבינים למה הם רוצים בדיוק יהדות, הם לא מבינים למה הם בצבא. אני סיפרתי אתמול סיפור באמת מדהים על הצבא.
הבן שלי, הזה שהוא בסיירת, היום בקומנדו, כן, אוקיי, זה כמו סיירת, הבן הזה ש גבע דיבר עליו, הוא נמצא בסיירת, אז קודם כל הוא נותן שם שיעורים כל הזמן. יש לו מפקד שלא יודע כלום מזיכרון יעקב, גר בזיכרון, לא יודע כלום, והוא הבין מי זה הצוריאל קרוב, והוא מבקש ממנו כל פעם, צורי, תלמד את כולם מה זה עשרה בטבת, צורי, תן שיעור מה זה מערת המכפלה, כן? כל פעם. הוא נהיה כזה גם הרב של ה... אבל מרצון, זה יחידה מאוד סגורה. ביחידה הזאת יש עוד חייל. לחייל הזה קוראים יפתח רמון. יפתח רמון. זה אומר לכם משהו, הצליל? רמון. אבא שלו זה אילן רמון שנהרג ב... ואח שלו זה אסף רמון שנהרג במטוס של חיל האוויר, של הצבא. והוא בסיירת, לוחם. אני אומר לכם, תשאל אותו למה, הוא לא כל כך יודע להגיד. הוא יודע להגיד דבר אחד. לימדו אותי, חינכו אותי, שכל אחד צריך לתרום לעם ישראל. לתת, יש לו זמן שהוא צריך לתת לעם ישראל. כל אחד. זה הזמן שלי. מפקדים בכירים ניסו לשכנע אותו שיקבל תפקיד חשוב, אחר. לא. תשאל אותו למה, הוא לא יודע. זה deep in the heart. כן? זה הסיפור. ואני חושב, אסור להחמיץ את הזמן. זה זמן ממש special time. זמן מאוד מיוחד שהרבה, אני לא אגיד כולם, אבל הרבה הרבה בעם ישראל רוצים לשמוע. לשמוע תורה, לשמוע יהדות, לקיים כל אחד בדרגה שלו. הספר הזה, בזה אני מסיים. לא, בסדר. הספר הזה, שהוצאתי אותו על הסיפור עם אהרון, בלבב פנימה, in עברו, it's בלבב פנימה, in English it's deep in the heart, גרם, זה מה שאני יודע, להרבה אנשים לחזור בתשובה. זה לא ספר שמדבר על חזרה בתשובה. זה לא ספר ש... זה סיפור שיש בו אמונה, אבל אנשים, קצינה בצהל, כתבה מכתב, שהיא קראה את הסיפור והיא החליטה שהיא שומרת שבת. אני לא יודע להגיד לכם מה זה שומרת שבת, אבל זה מה שהיא כתבה. עכשיו, מה הקשר בין הסיפור ללשמור שבת? זה זמן שאנשים רוצים להרגיש חלק, part of עם ישראל. אני רוצה להרגיש חלק מהעם שלנו, ולכן אני רוצה את השורשים, אני רוצה את היהדות. בסדר, איך? זה אחר כך עשיית הלשמור. אז בזה אני מסיים, ובאמת אני מסתובב בעולם, מאוד מאוד מרגיש משהו מיוחד פה בציבור של קנדה, שגם הוא הלב שלו פתוח והראש פתוח, וזה נעים מאוד. אז תודה רבה. Thank you. I don't want to take too much of the time. Two last thanks. First, before I forget, thank you so much for the mini stocks. Okay, I should be opening with that. And then I remember it now, so saying that now, beautiful event. Thank you so much for this. I would ask Alan to speak, but I will say all the something before that. Alan can speak for hours about his story, like we said. I will present maybe two, three questions that Alan is being asked frequently, and then I will ask him to answer those questions personally. So I will just say them in English. Because me and Alan, we went to... maybe 20, 30 times we've been telling the story in New York, in Philadelphia, and here. And people are asking, one thing is, don't you regret going, like, really, between us, don't you regret this going back to war?
The second thing people are always asking is, if you could go back to the day after your wedding, would you extend the time? You know, after all, wedding is Thursday night, ends at 1 a.m. 6 hours later, the mempeh, the company calls in, you know, 7 a.m. Imagine if someone calls you on the morning of the day after your wedding, it's 7 a.m. If he's a friend of yours, that's going to be probably his last call being a friend, right? You're no friend of mine anymore. Listen, it's 7 a.m. And the guy's calling with the nerve saying, oh, I'm going back into Gaza. You know, maybe you could wait. Alan could say, you know, okay, you know, after Shabbat, I'll join you. Have someone take over. It's an operation, you know. Okay, I'll join you at least for Shabbat, Shabbat Bochot, something. Would you extend the time? That's the second question. The third question I've heard a number of times was, would you educate your son, he has a son and daughter, to do the same thing? So this is three questions. Alan. אני הצגתי את השלוש שאלות שאתה יודע כל הזמן שואלים ורק בוא תענה על השאלות ככה את האנגלית כבר עשיתי בשבילך יש על השאלות, את התשובות אני לא יכול בעברית בעברית, כן, אני חושב ששאלות הבינו טוב אם מישהו לא יבין, אנחנו נתרגם חייב לציין שאני בדיוק כותב את זה את התשובות את התשובות חייב לציין, אני חושב את זה מה שאני כותב אני חושב ש כל הסיפור של אחרי החתונה שיצאתי יום אחרי החתונה ולמה יצאת בכלל למה יצאת יום אחרי החתונה אם אני לוקח את זה רגע למה אתה בצבא ונלחם למען המדינה שלך ואתה יודע שאתה נכנס ואתה יכול למות במלחמה כזאת אני חושב שאנחנו יודעים מה זה עם ישראל, שאנחנו יודעים מה זה שאנחנו נמצאים במדינת ישראל אחרי 2000 שנות גלות, שאנחנו צריכים להילחם למען, למען עם ישראל, למען האנשים שיושבים במדינה, למען זה שיש לנו מדינה יהודית, שכל כך הרבה זמן חיכינו למדינה היהודית הזאת, ברור לך שאתה יוצא להילחם, יש לנו אנשים שנהרגים, אנשים שאנחנו ביום הזיכרון, אנחנו יודעים למה הם נהרגו. הם נהרגו בשביל שאנחנו נמשיך להתקיים במדינה. אם זה כל כך הרבה אנשים שאולי אתם מכירים ואולי אתם לא מכירים שנהרגו למען המדינה הזאת, לי זה היה ברור שאני יוצא להילחם גם יום אחרי החתונה. כולם פה אנשים נשואים, אתם יודעים מה זה אומר להיות יום אחרי החתונה, שאתה ביום אחרי החתונה, יש לך 7 ברכות, יש לך את כל הדברים שנמצאים אחרי החתונה, ברגע שאתה יודע מה זה המדינה של עם ישראל, שאתה יודע מה זה המדינה מדינה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אתה יודע שאתה יוצא להילחם, ואתה יודע שאתה יוצא להילחם גם במציאות הכי קשה, שאני לא רוצה שזה יקרה לאף אחד לצאת יום אחרי החתונה, בסופו של דבר גם שאתה נפצע, ואתה יודע לאן אתה יכול להגיע, ואתה יכול להגיע לכל מקום שבאדם שנפצע יכול להגיע, כל אחד במציאות שלו, לי זה גורם, לי זה גרם, בוא נעשה ככה, יום אחרי החתונה, לצאת לעזה, כי אתה יודע מה זה המדינה הזאת, ואתה יודע מה זה העוצמה של מדינה יהודית, שכולנו מסתכלים, גם אם אנחנו יושבים בטורונטו, וגם אם אנחנו יודעים מה זה המדינה היהודית, שכל באדם פה יודע, יש מדינה יהודית שאנחנו רוצים להגיע לה, ואנחנו רוצים שבסופו של דבר הגאולה תהיה, ויש שם בית מקדש, לי זה גרם לצאת יום אחרי החתונה, אני חושב שזה משהו שנותן לכולנו את הכוח שיש מדינה יהודית, שהזהות של המדינה היהודית היא זהות ברורה, והמדינה הזאת היא משהו שיוצא לכולנו מהלב, ואני יודע למה אני נלחמתי, ואני יודע למה אנשים אחרים נהרגו למען המדינה הזאת, ולי זה נתן את הכוח לצאת יום אחרי החתונה. זה מה שאני... שאלה, לומד את הבן שלך. אני לא שמעתי זה, כתבתי. מה... לא, אם תגיד, תלמד גם את הבן שלך, לפעול בו את הדרך. אני אחרי שנפצעתי,
ניסיתי, כאילו אולי אני אשים רגע את אשתי הצידה ואת אמא שלי הצידה, ניסיתי לחזור לצבא, להיות בצבא, להיות לוחם בצבא, ללכת למילואים בצבא. לי זה היה ברור שאני צריך להילחם למען המדינה. לצערנו אנחנו צריכים להילחם למען המדינה. לי זה היה ברור שהלכתי לרמטכ"ל, לגבי אשכנזי ולבני גנץ, אמרתי, אני צריך ללכת להילחם למען המדינה. ולי זה גם יהיה ברור, בסופו של דבר, אני לא מחליט על הבן שלי, אבל לי זה יהיה ברור שאני אחנך אותו להילחם למען המדינה. אם הוא ילך לצבא, אם הוא ילך למודיעין, זה מה שהבן שלי יחליט. אבל לי זה ברור, כי אני יודע שאנחנו צריכים לתרום למען המדינה. כל אחד צריך לתרום בכל רגע מסוים של החיים שלו. כשאני נמצא בארץ ישראל, אני חושב שאני צריך ללכת ולהילחם למען המדינה, וגם לבן שלי, זה מה שאני אחנך אותו. היה עוד שאלה? אני לא... אני חושב שזה בסדר? שוכח. תודה רבה, thank you, אהרון. Last part is, I want to mention a few things. You can see this picture here. I love this picture not just because I took it and made this thing, because it really gives the message of what we do. And it says, I called it Ahavat Yisrael because this is Ahavat Yisrael. But part of the things that we do today is, and Geva mentioned before, is going to high schools, going to places that people don't know. What does it mean? When you tell them Ahavat Yisrael, they never heard it before in their lives. So, true, it could be that if we do what we do and operate in the high school, so that specific Talmid will not be now a Dayan or Rabbi or Gaon. I'm not sure what he is going to do in terms of mitzvot or not, but he will definitely know a lot more. And after living a few years in Galut, I know and I can say, and I can feel confident to say that people in this room understand the importance of Jewish education. And this is why we have been putting all our efforts and our, let's say, resources on this thing of Jewish education, what kept us in Galut for thousands of years. Baruch Hashem, today we have the ability to be in the country, and this is what we do. And although we love travel to the world, and there is a reason and purpose why we're here, I can say this event is, of course, is a brunch, is a lunch for the book, and totally for that goal. But I would raise a few projects that we do today, and we are looking for partners in what we can do, and what, if you ask yourself what we can do or what we can do together, is one thing is support one of the projects, and the other is to suggest to connect other people that you think that would appreciate being partners of this great, magnificent organization. One example is, and this is our focus today in this trip to Toronto, is Aaron's project of the Shabbatot. Aaron gets phone calls from base commanders, and I can tell he started with about 20 Shabbatot a year. Now there's 200, because no one can say no to Aaron. And the goal is to reach, by the end of this year, to reach 400 Shabbatot each Shabbat. And this is probably the cheapest project ever we have, as it costs only $1 per soldier, because like Rabbi Karov was spending Shabbat a few weeks ago in Bad Echad, which is the school for officers. He was giving sichot to about 700 chayalim. A week later, I was in... No. 700? No? Slicha? 1,000. Elif, okay. A thousand. And you can see, being exposed to maybe a few minutes of Rabbi Karov, and you can see what is the impact on that does for one. And if he speaks to 1,000 chayalim for Shabbat, on Shabbat. And I personally, I visited my brother-in-law in Yishuv, and then one of the chayalim there guarding the Yishuv said, wait a second, oh, Panim El Panim, I just had the most magnificent Shabbat
magnificent Rebbe. You can't believe it. What's his name? The white beard. He spoke so magnificent. So I told the rabbi, I go, oh, yes, yes. And was a non-religious soldier. She was very, very, very excited about this sikha. So you can see that these things add up, and we meet people in the key points of their lives. Lives, if it's high schools, if it's the IDF. So, for example, this Shabbat, just to send a skull for Shabbat is $500. That's the cost. The skull will come, the rabbi will come. It will buy some treats, chatifim, do oneg with them, and be with them with his family for the entire Shabbat, including travel, which is really, really, really half volunteering by the rabbis that we have, because... you can understand if that's what they're getting paid, including all that stuff. It's not really, it's only to cover their cost of the time. And it's half volunteering for them, half by us, by people in this room. If you want to take a part of that, an opportunity, it'll be amazing. This project is Rabbi Kov's project. We have 240 teachers, and it sponsors Bekidash. The head of the project, Shimon El Maliach, is now wanting to maybe open more Batei Midrash, and if you want to inquire about that, we can also give you details about this. Any other things that you would think that you can help with, if you can connect other people, please see me, see Aviel. If anyone that will give a donation today of 180 and up, or it's a free book, Be'ezrat Hashem. $20 for the book. For the book, it's $20 American, $22 Canadian. That's what the price of the book. If anyone just to purchase the book, if anyone purchases the book for your friends, also please purchase 60 to 80 copies to all your friends. That will be appreciated. Although I would say, we have copies in Ivrit of the book. Wait a minute. If you buy this book, it's not only $22, you need some dollars to buy the tissue packet. We have Hebrew copies of the book, but not with us. If you want to get Hebrew copies, leave your emails, details, phone numbers, we can send it to you. Be'ezrat Hashem, Rabbi Go will be here available to sign the books if you would like to. Alan is here also. If you'd like to get a signature, there's also copies. And please, nobody can leave this house until the brunch is, the food is done. And we'll put it in Ziploc bags for people, right? Any questions whatsoever? Yeah. So maybe I'll. Some of you know me. I live in Yerushalayim. I just want to say Panim El Panim is an amazing organization. They do fantastic work. A little bit of a personal experience. My son, on Chol HaMoed Shel Pesach, he's just started his training, and he's in Tzadchan on Machane Etan. They had a Shabbat. He said it was madhim, fantastic. So just the first-hand report. I know the work that Rabbi Karov is doing and all the work that Panim El Panim is doing. Tremendous chut to be a part of it. I invite everybody. I would like to be a part of it. And just my son came home. We had this Shabbat. This Rav came. Where did it come from? My wife was so excited. Who are they? What are they doing? How did he get there? Yashar koach. Aharon reminded us two very important women, his mother and his wife. So I want to thank both of them. Only one is here. But your mother did excellent job, and now your wife is continuing. And I want personally to thank my wife after 20 years that I was jumping on heels in the army. When I came back home, she agreed that I will again run for Am Yisrael everywhere. So I want to thank my wife, she's with me here, Dina. And thank you. Thank you, everybody. Thank you.